best congratulations and wishes. באמת, באמת, זה כבוד עצום. חדש, אגי מימי, ביסקי פדיקה. היי אגי, זאת חיה הלפרין. מה שלומך? איזה יום גדול היום בשבילך. מזל טוב. הארטי הארטי מזל טוב. חזק ואמץ. מזל טוב. הולה אגנס, כמו אתס? גזונטייט, פרוידה. מזל טוב והרבה ברכות. קומפלניוס אגנס, מזל טוב. אלס אלס גוטה. בוטי שסליבה, איזדרובה. And hail for mazel tov. I'd like to wish you a very very happy 100th. Моцна раздоровья, счастья. Мазал тов. I'm wishing you a happy 100th birthday. כל מזל טוב ליום הולדתך, 100, זה פשוט בלתי נתפס. Querida Agnes, muchísima felicidad en este cumpleaños. Here's cousin Agi. It's Jerry Michael wishing you a happy 100th birthday from America. מזל טוב. כל השנים שהשקעת בי ובענף ההתעמלות בארץ בכלל. And many more healthy years to come. Muchas felicidades. ואני מאחלת לך המשך נעים. Agnes, mazel tov en estos primeros 100 años. את מלכת ההתעמלות בכל הזמנים. Hola Agnes. Mazel tov. So from everybody in Maccabi Europe, happy birthday. מי עוד יכול לחבר את גיל 100 לספורטאית אולימפית מהמאותרות ביותר בעולם בהיסטוריה? You are a struggler, you are a survivor, you are a champion. אני מקווה שאת מאוד בריאה ונהנית מהחיים. דרג אגנס. אגי יקרה ואהובה. ז'בוצי לגנדי אגנס קלטי. Hello Agnes. Sending you a big hug. אוהבת אותך. בחיים. Happy birthday. Happy 100th birthday, אגי. כל הסלקי שפוקלת יאגי. איזה סלקי. אוי.